כ"א כסלו תשפ"ב מפי הרב דדון. אחרי שלבן מחליף את משכורתו של יעקב אבינו המון פעמים, רואה יעקב שפני לבן אינם כתמול שלשום. פרק ל"א פסוק ב', וירא יעקב את פני לבן והנה איננו עמו כתמול שלשום. בפסוק הבא פסוק ג', ויאמר השם אל יעקב שוב אל ארץ אבותיך ולמולדתך והיה עמך. וישלח יעקב ויקרא לרחל וללאה שדה אל צונו. כאן יעקב מתחיל להסביר לרחל ולאה מה לבן עשה לו. רגע, הם לא יודעות מי אבא שלהם? האם הם לא ראו מה לבן עשה ליעקב כל השנים? ואם כן, למה יעקב מתעכב עם הרבה פסוקים לחזור על כל ההתעללות של לבן ביעקב? הוא אומר, אני רואה שפני אביכם לא כתמול שלשום, והשם אלוקי אבי היה עמדי, בכל כוחי עבדתי את אביכם, ואביכם החליף את משכורתי עשרות פעמים, והשם לא נתן לו להרע לי. אם אמר ששכרי יהיה עקודים, יצאו כולם עקודים. אם אמר ששכרי יהיה נקודים, הצון יצאו נקודים. ואם עקודים או ברודים, ככה הם נולדו. ועכשיו בא המלאך ואמר, ראיתי את כל אשר לבן עשה לך, ואני אשר משכת אותי בבית אל, ושם נדרת לי מעשרות, אז עכשיו הגיע הזמן לשוב אל ארץ מולדתך. אנחנו מקריאים את רש"י שאומר בפירוש השני שלו, עם לבן גרתי, שקיימתי תרי"ג מצוות שמרתי, ולא למדתי ממעשיו הרעים של לבן. האם יעקב קיים את כל התרי"ג מצוות אצל לבן? בוודאי שלא. הרי ישנה מצוות שתלויות בארץ ישראל, שהוא לא יכול לקיים בחוץ לארץ. יש מצוות של בית המקדש וקורבנות, שם הוא לא יכול לקיים את כל אלה. אלא שהוא קיים את כל מה שנהוג בחוץ לארץ, אבל את כולם הוא למד. נשאל ראשית, למה יעקב לא אומר לנשותיו, השם אמר לי לחזור לארץ מולדתי, אז בואו נלך. למה יעקב מתחיל בלספר על רשעותו של לבן, ורק בסוף הוא אומר לנשותיו שהשם אמר לו לחזור לארץ מולדתו? תתחיל לומר שהשם אמר לך לחזור לארץ מולדתך, אז בואו נלך מיד. למה אתה מתייעץ עם אנשים? השם אמר, אז מיד עושים. אלא אולי ללמדך לא לראות פקודות. גם אם אתה מרגיש שאתה בעל הבית גדול, תתייעץ עם אשתך. ובסוף אנחנו רואים שגם הנשים שלא תמכו בו לעזוב. ואז למה הוא התייעץ איתם? כי זה נוגע גם אליהם. ושאלה נוספת, הרי ידוע שאסור לקחת שתי אחיות ולהתחתן איתם. אז איך זה מסתדר אם לבן גרתי ותרי"ג מצוות שמרתי? הרי איסור מפורש בתורה. אז איך יכול להיות שהוא גם שמר תרי"ג מצוות וגם עבר על האיסור של שתי אחיות? ונרחיב לרגע מהגמרא במסכת ברכות, כמדומני בדף ח', שביקשו למנות את רבן גמליאל לנשיא. שואל רבי יונתן איפשיץ שרבן גמליאל אמר שהוא צריך לשאול את אשתו. הרי כל רב היה רוצה להיות נשיא. גם משכורת טובה, תפקיד חשוב, שררה, כולם שואלים אותך. אז מי לא רוצה להיות נשיא? אז למה הוא אומר שהוא צריך קודם כל לשאול את אשתו, אם היא מסכימה בכלל? למה? כי זה נוגע גם אליה. תלמיד חכם מתייחד עם אשתו מערב שבת לערב שבת, ונשיא מתייחד עם אשתו רק פעם בחודש. היא צריכה להסכים כי זה נוגע אליה. לכן הוא קודם כל הוא אומר, אני צריך לשאול אותה אם היא מסכימה לוותר על עונתה לפעם בחודש. ולכן גם יעקב שואל את שתי נשותיו, כי זה נוגע גם אליהם. ולעניין שלקח יעקב שתי אחיות, יש תירוץ שזה היה לפני מתן תורה, ולכן עדיין לא היה עליו את החיוב. ולפי הרמב"ן זה היה בחוץ לארץ. אבל עכשיו כשאנחנו עומדים לחזור לארץ ישראל, בארץ ישראל אומר יעקב לנשותיו, אני לא יכול להיות נשוי לשתי אחיות, ומאחר שזה נוגע אליכם, אני מתייעץ איתכם. אחת מכן צריכה למות. שומו שמיים מה שאומר הרמב"ן. אחת מכן צריכה למות. אחת מכן צריכה למסור נפש, כי בארץ ישראל אסור לי להיות נשוי לשתי אחיות יחד. וטען רחל ולאה, למה רחל קפצה לענות לפני אחותה הגדולה ממנה? היא הרי הייתה צריכה לחכות שאחותה הגדולה קודם כל תדבר. אבל לא כך. רחל מיד מוותרת אליה, ללא שום הרהור. הרחל היא זאת שתמיד מוותרת. היא זאת שמוכנה להיות הקורבן לזה שיעקב נשא שתי אחיות. היא ויתרה לאחותה לסימנים. היא ויתרה לאחותה שתנסה לבחיר ליבה. היא ויתרה שכל העיר תשאל אותה למחרת החתונה, איך אבא שלך עשה לך כזה תרגיל? יעקב אהב אותך.
הוא עבד עבורך 7 שנים, וככה את מוותרת? רחל הראשונה בהיסטוריה שוויתרה בגדול. היא ויתרה ללא שום נקיפות מצפון, ועכשיו היא מוותרת על חייה. רחל מלמדת אותנו מה זה ויתור. כשהקדוש ברוך הוא אומר לה, מנעי קולך מבכי ועינייך מדמעה, כי השכר לפעולתך רחל, ושבו הבנים לגבולם. רק בזכות צדקותה והוויתורים שרחל עשתה כל חייה למען אחותה, הקדוש ברוך הוא מוכן לוותר לבניו ולהחזירם לארץ ישראל לאחר 2,000 שנות גלות. שמתם לב בוודאי שמזה כמה שבועות חברי הטוב מיכאל גולדנברג מכין את השיעורים האלה גם ביוטיוב. הוא אדם חולה ועושה את זה בהתנדבות. לכן קודם כל נאחל לו שיהיה לו בריאות, לישראל מיכאל בן ראיסה. ועוד בקשה, תרשמו בבקשה להיות מנויים על הערוץ שלו, שזה גם יכול לעזור לו כלכלית בעתיד, וגם עושים איתו חסד שלא עולה לאף אחד כלום. מאומה זה לא עולה. הכרת הטוב זו מצווה חשובה. נהנית מעמלו, עשה את הדבר הנכון. שבת שלום וחג חנוכה שמח, ולהקפיד על הדלקת נרות חנוכה כמה שיותר קרוב לצאת הכוכבים.